מורי ורבותיי, ארגון בחגבי הסלע, שכשמו כן הוא, לדאוג ולראות את הדור הנמצא כעת במצב של חגבי סלע, של יונתי בחגבי הסלע, נמצאים בתוך מצב מלפנים נחשים, מאחוריו ניצים, מימין ומשמאל אבן, ולא נשאר לנו אלא לבקש עצה בדור כזה, כיצד ננצל מחבלי משיח. באותו מעמד עמדו בני ישראל בדיוק היום ביציאת מצרים. בואו ונראה, אחים יקרים, איך לחפש עורך דין טוב. החטאים הקשים ביותר זה העיניים. אם נכין את עצמנו טוב, בשמירת העיניים ננצל מהכל. העיניים הם ראש וראשית, והם כל חטאת. עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. העיר זה גוף האדם. מי גורם את הצרות הגדולות לבן אדם? זה העיניים. ידוע על פי הקבלה, יש אורות, אוזניים, חותם, פה ועיניים. בכל האורות מהירות, משפיעות, אבל באורות העיניים הייתה שבירה. פה יש משבר, פה יש קושי. ויפגע, וזה התיקון העיקרי של האדם היום. היה הקדשה, אמר רבנו יוסף חיים מבגדד, היה הקדשה היא בעיניים. המהות של האדם היא נמצאת בעיניים. זה המקום שעל פיו מגיע האדם לכל עבירה, לכל נזק לנשמה. ומאידך גיסא, העיניים הם המביאות את האדם לכל קדושה. וגם לעתיד לבוא, השכר הגדול ביותר יהיה על העיניים. תחזנה עינינו, רואים את זיו השכינה. אבל לא לאדם להתייאש. האדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מחכה לו, לתקן. לכל אדם האדם הקדוש ברוך הוא קורא, חזור בך, ימינו פשוטה לקבל שווים. זה העורך דין הכי טוב שתבוא איתו לראש השנה, זה שמירת העיניים. אם נקבל היום, לפני ראש השנה, ניקח התחזקות גדולה בשמירת העיניים, אז נבוא עם הסניגור הזה, נבוא עם העורך דין הזה למשפט, קבלה נפלאה ביותר. אז השם יתברך יהיה בעזרנו, שנזכה כולנו לקחת קבלה אמיתית כזאת, שמירת העיניים, לכבוד ראש השנה, ונצא כולנו זכאים בדין, אמן. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך. התורה והמצוות, הניסים והנפלאות.